אלגברה היא תחום במתמטיקה, שבו עושים חישובים, כמו בחשבון, חיבור, חיסור, כפל, אבל לא בהכרח עם מספרים. למשל, פתרון משוואות, עושים פעולות חשבון, אבל על נעלמים, על איקסים. למעשה, האלגברה נולדה מפתרון משוואות, כבר לפני אלפי שנים. טכניקות של אלגברה היו מוכרות בעולם הקדום לבבלים. לסינים וגם ליוונים. ביוון העתיקה היו לא רק תיאטראות, אלא גם מתמטיקאים. בעיר אלכסנדריה שבמצרים חי במאה השלישית לפני הספירה מתמטיקאי יווני שקראו לו דיופנטוס. דיופנטוס, שמכונה לעיתים אבי האלגברה, פרסם סדרה של ספרים, שרובם אגב עבדו, שנקראו אריתמטיקה. אריתמטיקה עסק בפתרון משוואות אלגבריות. מפתח להתפתחות של האלגברה היה השימוש בסימונים, שהיום כמעט מובן מאליו עבורנו. דיופנטוס היה מהחלוצים של שימוש בסימונים, ובכל זאת התקדמנו מאז לא מעט. אם דיופנטוס היה רוצה למשל לרשום משהו כזה, הוא היה צריך לכתוב במילים שלוש פעמים מספר, בתוספת חמש, מחולק בהפרש בין ריבוע המספר לבין שלוש. תארו לכם. אגב, בתרגום ללטינית של אחד הכרכים של אריתמטיקה של דיופנטוס, כתב במאה ה-17 המתמטיקאי הצרפתי, פייר דה פרמה, את הערת השוליים המפורסמת, שלימים נודעה בשם המשפט האחרון של פרמה. אבל זה סיפור אחר. כשאירופה שגעה בחשקת ימי הביניים, המתמטיקה המשיכה לפרוח בארצות האסלאם. במאה התשיעית לספירה פעל בבגדד, שהיום נמצאת בעיראק, מתמטיקאי ואיש אשכולות ממוצא פרסי שקראו לו מוחמד אל-חוואריזמי. גם חוואריזמי מכונה לעיתים ובצדק אבי האלגברה. הוא הראשון שהתנתק מההפרדה המסורתית של המתמטיקה לגיאומטריה מצד אחד ולאריתמטיקה, חשבון מהצד השני, ובעצם ייסד את האלגברה כתחום נפרד בפני עצמו. חווריזמי כתב ספר שנקרא בערבית אלכיתב אל מוכתסר פי חיסב אל ג'בר ואל מוכבלה. אל ג'בר זו המילה שהפכה לימים למילה אלגברה וככה לעיתים גם נקרא הספר. התרגום זה הספר המקיף או הממצה בחשבון ההשלמה והאיזון. ההשלמה והאיזון זה בדיוק איזון האגפים, העברת האגפים שאנחנו לומדים כשאנחנו מדברים על פתרון משוואות. מוחמד אל-חוואריזמי, שמו, זכה לתהילת עולם גם בעוד הקשר. למעשה, המילה אלגוריתם התפתחה מהשם אל-חוואריזמי. השיטות של האלגברה הורחבו בהמשך לפולינומים ולפונקציות ולווקטורים שעליהם נלמד בקורס הזה ולמטריצות ולכל מיני מבנים אבסטרקטיים כמו חבורות וחוגים ושדות. האלגברה המודרנית פרחה החל מהמאה ה-19 בהשראה של מתמטיקאים כמו אבל וגלואה, אבל צריך להשאיר את הסיפורים להמשך. כיום האלגברה היא תחום מרכזי שקשור כמעט לכל ענף אחר במתמטיקה וגם ביישומים שלה.